ראיתם את הסרט אבטאר? אז זה נראה מדע בדיוני, פה מנסים להקים את זה לתחייה, בעצם לעומש דברים שנראו שם, אני סקרן לראות מה קורה. טוב, שלום, שמי אורי כהן, מבית ספר לתקשורת, מהמעבדה של דוקטור דורון פרידמן. באתי לדבר היום על המחקר שלנו ועל המאמר FMRI Robotic Embodiment, a pilot study, פורסם לראשונה ב-BIORO ב-2012. הפרויקט הוא שיתוף פעולה של הבינתחומי, דוקטור דורון פרידמן, מכון ויצמן, דוקטור אבי מנדלסון, פרופסור רפאל מלאך ומבר אילן, פרופסור משה קופל. שותפים שלנו בצרפת, ממעבדת CNRS, דוקטור סבסטיאן דרואן ופרופסור רבדר קדר. המחקר ממומן על ידי פרויקט ור"ה. אני אראה לכם סרטון קצר, מה בעצם עשינו, ואחרי זה ניכנס לפרטים כדי שתבינו יותר מה הולך פה. בעצם אנחנו רואים את הרובוט האנושי, הוא נשלט על ידי המחשבה, על ידי אחד הנבדקים שלנו, כאשר הבחור שמחזיק את הרובוט, הוא רק מחזיק אותו שהוא לא ייפול. בעצם הרובוט והתזוזה שלו נשלטים לגמרי על ידי נבדק שנמצא במכון ויצמן, והטכנאי שם שעושה תנועות ידיים מאוד מהירות ומצחיקות, בעצם מנחה אותו לאן ללכת כדי שהוא לא ייתקע. אוקיי, אז התחום שבו אנחנו נמצאים זה נקרא BCI, בעצם BCI זה ערוץ תקשורת ישיר בין המוח לבין אביזר חיצוני, כאשר אנחנו יכולים לעשות דברים במציאות מדומה, אם אנחנו רוצים לשלוט באבטאר, או בעולם המציאותי, אם אנחנו רוצים לשלוט באיזה רובוט. וחלק מהאפליקציות שאנחנו יכולים לדבר עליהן, זה בעצם לעזור לאנשים בעלי מוגבלויות, לשלוט על אביזרים חיצוניים על ידי מחשבה, זה יכול להיות בעצם כל דבר, זה לא חייב להיות איזה רובוט. או לתקשר עם חולים שהם נחשבים locked in, למשל אם אתם מכירים עבודות של אדריאן אורן. עכשיו אתם בטח מכירים, ומי שחובב סרטים מכיר את הסרט סורוגייטס ואבטאר שהזכירו אותו מקודם, ובעצם פה בסרטים מדברים על שליטה בגוף חיצוני, גוף אנושי. עכשיו בעצם מה שרואים בסרטים זה השאיפה שלנו לאן שאנחנו רוצים להגיע, אבל אנחנו עוד רחוקים משם. ב-BCI יש לנו מספר שיטות הקלטה של מידע מהמוח, שתיים המרכזיות שאני אדבר עליהן זה EEG ו-FMRI. ב-EEG הסיגנל מגיע רק מהקורטקס, הסיגנל הוא בדרך כלל רועש, ההקלטה היא מאוד מהירה, אנחנו יכולים לקבל מידע במילישניות, ואפשר להשתמש בו לטלאופרציה של רובוטים וזה גם נעשה. ב-FMRI, שזה השיטה שאנחנו, המכשיר שאנחנו משתמשים בו, הרזולוציה הרבה יותר גדולה, אנחנו מקבלים מידע מכל המוח, ואנחנו מקבלים את המידע, יכולים לקבל את המידע כל שנייה או שתי שניות. עכשיו, כדי להגיע למה שראינו בסרטים שם, אנחנו בעצם צריכים להשתמש בכל מיני פרדיגמות. אז ב-EEG יש כמה פרדיגמות, הראשונה זה SSVP, השנייה זה P300, והשלישית זה דמיון, מה שנקרא מוטור אימג'רי. ב-FMRI אנחנו יכולים להשתמש במוטור אימג'רי ובמוטור מובמנט, כלומר בנוסף לדמיון הנבדקים יכולים גם להזיז את הידיים ואת הרגליים. חלק מהאתגרים שהיו לנו זה, הראשון בעצם היה להשתמש ב-FMRI כדי לזהות כוונות של זוזה על ידי הנבדק, השני זה לתרגם את הכוונות לפקודות שיזיזו את הרובוט, שאתם רואים בצד ימין, רובוט הופ 3 קוראים לו, לעשות את הכל בסינגל טרייל, ואת כל הדבר הזה לעשות בזמן אמת. הסורק שאנחנו משתמשים בו הוא סורק 3 טסלה של טריו מגנטום של סימנס. הסריקה שאנחנו משתמשים בה היא סריקה פונקציונלית, מה שנקרא functional MRI, FMRI. הקונטרסט שבו אנחנו משתמשים הוא קונטרסט הבול, ובעצם אנחנו מודדים את השינוי בלחץ הדם, שינוי בדם בעקבות פעילות נוירונלית במוח. כאשר זמן הסריקה שאנחנו השתמשנו בו במחקר הוא 2 שניות. עכשיו אני אתייחס לזה בתור TR,
כל תיאר שאני אזכיר בהמשך זה בעצם שתי שניות. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הסיגנל במוח, סיגנל לאחר איזה קיו מסוים, לאחר 8 עד 12 שניות הוא מגיע למקסימום שלו, לפיק, מה שאתם רואים בדיאגרמה בצד ימין. ולאחר מכן, אחרי הפסקה כלשהי, הסיגנל יורד. ובעצם בניסוי, באחד הניסויים הראשונים שהיו לנו, אנחנו הכנסנו נבדק למגנט וראינו לו אבטר ששוכב כמוהו במגנט, והמטרה של הנבדק הייתה בעצם להזיז את יד ימין או את יד שמאל, ואם אנחנו מצליחים לזהות את זה, אז האבטר יזיז את יד ימין ואת יד שמאל בהתאמה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים פה על הגרף, כאשר ציר ה-Y זה אחוזי הצלחה, זה מ-0 עד 100, וציר ה-X זה הזמן, אז אתם רואים שכתוב TR1, TR2, TR3 וכו', כל TR זה שתי שניות, אז אנחנו רואים שבאמת אחרי 12 שניות אנחנו יכולים להגיע ל-100% הצלחה בזיהוי הכוונות של הנבדקים. לאחר הניסוי הזה קצת הרחבנו אותו ונתנו לנבדקים אפשרות שליטה גם ברגליים, ונתנו להם לנווט באי הנפלא הזה. אז אנחנו רואים שבאמת את אותו דבר אפשר לעשות גם עם שלושה קלאסים, כלומר אנחנו מסווגים בין יד ימין ליד שמאל לבין מחשבה על פעולה של הרגליים, ואנחנו יכולים להגיע 93% דיוק אחרי 12 שניות מאירוע מסוים שקרה. אם הוא חשב על יד ימין, אז אחרי 12 שניות אנחנו יכולים ב-93% דיוק לזהות שהוא באמת חשב על יד ימין. בגדול הניסוי שלנו מורכב משני שלבים. בשלב הראשון אנחנו מזהים את האזורים במוח ומסמנים אותם. בשלב השני הנבדק כבר יכול לשלוט, הנבדק שנמצא בישראל יכול לשלוט ברובוט שנמצא בצרפת. התקשורת נעשית מעל האינטרנט. עכשיו הנבדק רואה את החדר בצרפת דרך מצלמה שנמצאת על הרובוט באזור העיניים. ונבדקים שאינם יכולים לדמיין יכולים לשלוט ברובוט בעזרת תזוזה. אז איך הנבדקים בעצם שולטים ברובוט? הם מדמיינים את יד ימין, יד שמאל, כדי להסתובב שמאלה, מדמיינים תזוזה של יד ימין כדי להסתובב ימינה, מדמיינים תזוזה של הרגליים כדי לזוז ישר. והאסטרטגיות שהם משתמשים בהן הן מאוד מגוונות, הם יכולים לנגן בפסנתר, לחשוב שהם מנגנים בפסנתר, מקלידים על הקיבורד, רוצים על הברקסים ועל האופניים, ואם זה הרגליים אז הם יכולים לדמיין שהם מזיזים את הרגליים או את האצבעות. וכמובן שבמקום דמיון אפשר להשתמש גם בתזוזה. בשלב הראשון שבו אנחנו מוצאים את האזורים במוח, אז הנבדק נכנס למגנט, אנחנו מקבלים מידע מהמגנט כל שתי שניות, שזה התיאר שלנו. הנבדק מקבל הוראות לדמיין את יד ימין, לאחר מכן יש לו זמן מנוחה, יד שמאל, מנוחה, רגליים, מנוחה, וככה חוזר חלילה בצורה רנדומלית, כאשר גם זמני המנוחה הם זמנים רנדומליים משתנים. בצד ימין למעלה אתם רואים את חתך מוח של אחד הנבדקים שלנו, ומה שאנחנו בעצם רואים שם זה אזורים מוטוריים שמסומנים על ידי הקונטרסט. ובעצם באותו רגע, לאחר סיום הניסוי, אני בעצם בוחר את האזורים, כאשר אם אנחנו מסתכלים שם על האזור של יד שמאל, אפשר לראות שהאזור הרבוי יותר בצבע צהוב, זה האזור שאותו אני אבחר. בשביל אזור שמאל. כמובן אזור ימין יהיה שם הנקודה הירוקה בתוך האזור הכחול, והרגליים זה מה שבאמצע. עכשיו האזורים לא נבחרים רק על ידי התמונה הזאת, בעצם אנחנו בוחרים אזור שהסיגנל הממוצע באותו אזור גבוה יותר משני אזורים האחרים. אז נניח שהסיגנל הירוק זה של אזור שמאל, אז אתם רואים שאזור ימין ושל הרגליים הם נמצאים ברמה נמוכה יותר וסיגנל שמאל גבוה יותר. בניסוי של הרובוט היו לנו מספר טסקים, הראשון היה לנווט בחדר בצורה חופשית, השני היה לחפש קומקום אדום ולמצוא אותו, השלישי שזה מה שראיתם
בסרטון הראשוני בעצם מטרת הפלומי שהטכנאי נותן הוראות לנבדק, הנבדק מנסה להזיז את הרובוט, ואנחנו, אם אנחנו מזהים נכון את הכוונות של הרובוט, של הנבדק, אז הרובוט יזוז בהתאם. אוקיי, אז בשלב הניסוי הנבדק עוד פעם נמצא במגנט, אנחנו סורקים את המוח כל שתי שניות, אנחנו מעלים את האזורים שמצאנו בשלב הקודם, בהתחלה יש דקה של בייסליין שבו אנחנו לוקחים ערך ממוצע של מנוחה של הנבדק, לאחר מכן בכל נקודת זמן שהנבדק כבר מנסה להזיז את הרובוט אנחנו לוקחים את הערכים, מחשבים זיסקור ולוקחים את הזיסקור המקסימלי וזה בעצם הקלסיפיקציה שלנו ולאחר מכן אנחנו שולחים את הקלסיפיקציה לרובוט. ופה אנחנו רואים בעצם time course של אחד הניסויים, כאשר ציר ה-Y זה ערך הזיסקור וציר ה-X זה מספר התיארים ומספר התיארים מתחיל מ-1 עד 100 ומשהו, כאשר כל תיאר הוא בעצם שתי שניות ואנחנו רואים אם אנחנו מתחילים מצד שמאל, הנבדק בהתחלה הכוונות שלו היו ללכת שמאלה, אחרי זה הירוק זה ישר, אחרי זה עוד פעם שמאלה, הירוק עוד פעם ישר, אחרי זה ימינה, אחרי זה ישר ועוד פעם שמאלה. ובשביל להזיז את הרובוט אז השותפים שלנו בצרפת בנו דאטאבייס של תנועות שחלק מהם זה תנועה של ללכת קדימה, תנועה של סיבוב ב-30 מעלות לצד שמאל ו-30 מעלות לצד ימין. והנוסחה שהם השתמשו בה, זו הנוסחה הזאת, אני לא ארחיב עליה יותר מדי, אבל הם בעצם משתמשים פה בטורק, ג'רק ובזמן. עכשיו אנחנו נראה את הסרטון של אחד מהניסויים שלנו. אז בעצם בשלב הראשון זה השלב שבו הנבדק, אנחנו נותנים לו את ההוראות והוא מבצע את ההוראות שאנחנו מבקשים ממנו בצורה רנדומלית ולאחר מכן אנחנו מוצאים את האזורים במוח שאחראים על הפעילות של יד ימין, יד שמאל ושל הרגליים. הנבדקים לומדים לשלוט הרבה יותר טוב תוך כדי, יש הרבה נבדקים, כן, זה לא רק, אחד רואים פה אבל יש לנו כבר הרבה נבדקים, גם בעזרת מחשבה, גם בעזרת תזוזה. בעזרת למידת מכונה אנחנו כבר רואים שאנחנו יכולים להוריד את, אם אנחנו אחרי 12 שניות אז עם למידת מכונה אנחנו יכולים כבר אחרי 6 שניות להגיע לקלסיפיקציה אופטימלית, יש הרבה שיפורים. אוקיי, אז לסיכום, מה עשינו? בעצם הצלחנו לערוך ניסוי בטלאופרציה של רובוט אנושי, על ידי שימוש ב-FMRI בזמן אמת. בעתיד אנחנו מתכננים להכניס שיטות של למידת מכונה כדי לסווג הרבה יותר, למשל רגל ימין מול רגל שמאל, מנוחה וכו'. לעשות מטלות קצת יותר קשות, לנווט על מסלול, מסלול מוכן מראש ולא איזה מסלול 8 דמיוני. להשתמש ברובוט קצת יותר משוכלל, רובוט אנושי בגובה 1.5 מטר, הוא נמצא ביפן. לחקור את ה-sense of agency, לחקור את ה-embodiment. טוב, אז שלום, אני קיינן, אני מבית הספר לפסיכולוגיה, פה במרכז. במהלך הקיץ האחרון הייתי שותף בצוות מחקר ביחד עם דוקטור גיא הופמן, שעוסק ב-human robot interaction, ובעצם השתמשנו בטראביס, שזה הרובוט שרואים כאן, בתור music listening companion, כהפלטפורמת מחקר שלנו. אז היום בשדה הזה של HRI יש המון המון רובוטים, חלקם רובוטים תעשייתיים כמו קיווה פה של אמזון שהוא מנהל מחסנים, יש רובוטים כמו הביג דוג, שהם רובוט של דרפה שהוא מהווה איזשהו פקינג מיול, מאוד יוטיליטי, וגם רובוטים אישיים, יותר להום יוז, בסגנון של איי רובוט ושואבי אבק וחדירה עכשיו בשוק. יש תת תחום של רובוטים חברתיים, שהם נמצאים בעיקר במעבדות מחקר, כמו שימון שגיא פיתח בג'ורג'יה טק, נקסי מ-MIT, אסימו מאונדה ועוד. קיימים גם רובוטים חברתיים שהם בסקאלה יותר מצומצמת, כמו קיפון, שבמקור פותח להוות איזשהו כלי מחקר בקרב ילדים בספקטרום האוטיסטי, והיום נמצא בשוק כפרודקט, ואייבו שסוני חשבה שהוא יחליף את הכלבים שאנחנו כל כך אוהבים, ושזה לא קרה. אז בעצם אנחנו פיתחנו את טראביס,
שנועד לעמוד בעצם להיות מובל בשלוש מטרות. המטרה הראשונה שרצינו שהוא יובל דרכה, זה שהוא בעצם יהווה איזשהו social presence, שתהיה לו נוכחות חברתית. הדבר השני שמאוד רצינו, שאנחנו נוכל להרגיש סוג של אינטראקציה משותפת איתו, ולא רק שהוא עושה משהו, אנחנו עושים משהו, ושבעצם ייקח את המוזיקה שאנחנו שומעים, והוא יתרגם אותה להופעה חיה. אז הסדות המחקר שאנחנו עושים שימוש בטראביס, אז זה בעצם צריכת מדיה תחת פרדיגמות של Human Robot Interaction, איך בעצם מתאפשרת תנועה א-מילולית, בלי דיבור בכלל, בעצם טיימינג של תנועה, מה קורה ואיך זה מסביר התנהגות, והכי חשוב שזה social referencing, זה בעצם איך משהו שהרובוט עושה, משהו שהוא חיצוני אלינו, באירוע מסוים, משפיע על התפיסה שלנו של אותו אירוע. בנקודת המפגש הזאת, בעצם של נוכחות חברתית והרגלי צריכת מוזיקה, קיימים מספר ממצאים שבעצם מצביעים על כך שאנשים הם תנועתיים ותגובתיים יותר למוזיקה, מתי שהמוזיקה הזאת מתבצעת בסביבה שיש בה נוכחות חברתית, כאילו בחברה. אנשים מקשיבים למוזיקה הזאת טוב יותר, וגם נמצא במחקרים שרובוטים יכולים להשרות את אותה נוכחות חברתית. מתוך כך התקדמנו לטראביס, שכמו שאמרתי, הוא Robotic Musical Listening Companion, שמה שהוא עושה, הוא לוקח את המוזיקה מהסלולרי שלכם, ומתרגם אותה לתנועה שיש בה איזושהי כוריאוגרפיה. הבנו שבשביל, באמת אולי, שניתן להוסיף עוד פיצ'רים לטראביס, כדי לגרום לתכונות האנשה גדולות יותר, מה שיוביל לנוכחות חברתית גדולה יותר, אז אחד מהפיצ'רים האלה זה ה-Face Tracking, שבעצם הגייז הזה שטראביס יודע לעקוב אחרי הפנים של המשתמש, זה מהווה איזשהו נקודת חיבור. בקצרה, מה שטראביס עושה, זה בעצם מה שקורה זה שהפלאפון, המצלמה של הפלאפון משמשת אותנו לעקיבה, והטלפון עושה איזושהי טרנגולציה חישובית כדי להבין באיזה זווית הטלפון מביט בפנים של האדם ומזהה אותם, ומשדר את זה לרובוט איך הוא צריך בעצם להזיז את הפנים שלו, כי זה לא יוצא מאותה נקודה. אחרי שעברנו על כל הקטע הטכני ואיך בעצם טראביס פותח, הגענו למחקר החברתי שרצינו לבדוק. ומה שבאמת רצינו לעשות בצורה ניסויית אמפירית, זה לבדוק איך החוויה הזאת של האזנה משותפת עשויה להשפיע על מספר גורמים, כמו הנאה ממוזיקה, הנאה מהחוויה של האינטראקציה, איך אנחנו תופסים את אותו רובוט שאנחנו נמצאים איתו באינטראקציה, וגם מהי הדומות או השונות שיש בין אותו משתמש לבין הרובוט אחרי ובמהלך האינטראקציה. זה לנו מספר השעות. אנחנו חשבנו שאם בעצם להרחיב את התיאוריה, אנחנו טענו שאנחנו נצפה למצוא שההזנה משותפת גורמת להנאה או לחיבה יותר גדולה בנוגע לשירים האלה ששמענו. בנוסף, שהחוויה הכללית של האינטראקציה ללא קשר למוזיקה תימצא גם כאיכותית יותר, נקרא לזה. שתהיה תפיסה חיובית יותר של הרובוט, וכתוצאה מכך אנחנו נתפוס את הרובוט כיותר דומה לנו באותה חוויה של ההזנה, כאילו איך שהוא שומע יותר את המוזיקה כמו שאנחנו שומעים אותה, מאשר בצורה שהיא לא קשורה בכלל, ושיש הבדלים בין אישיים, שבעצם מתווכים את האינטראקציה הזאת, ומאוד תלויים בקונספט של איך האדם רגיל בדרך כלל לצרוך מדיה. אז בעצם המערך הניסוי עבד כך שבשלב הראשון המשתתף נכנס וישב בראש השולחן ולא ליד הרובוט או בפינת הניסוי, מילא איזשהו טופס הסכמה ובעצם קיבל הנחיות. לאחר מכן הוא עבר לשבת איפה שרואים במספר 2, ששם בעצם יש את טראביס שיושב מצד שמאל אליו בגובה השולחן והמסך של המחשב. המשתתף חולק, המשתתפים בעצם הוקצו אקראית לאחד משלושה תנאים, שזה יש on-beat, שטראביס ממש לפי הקצב רוקד בצורה מאוד מדויקת, יש off-beat, שטראביס במכוון לא רוקד בקצב בכלל, סוג של בספקטרום האוטיסטי, ושתנאי שלישי, שטראביס ממש משמש כרובוט, כאילו לא כרובוט, כדוק סטיישן, ופשוט זוג רמקולים סטטי לחלוטין. במהלך הניסוי, המשתתפים בעצם שמו שלושה שירים בסדר אקראי, הם יכלו לבחור מתי להעביר את השירים, או כמה זמן בכלל להאזין לכל שיר. ולאחר מכן חזרו לנקודת ההתחלה, איפה שיש מספר 3, ומילאו מספר שאלונים. אז כמו שאמרתי, מדדנו כמה דברים. בעצם מדדנו בזמן אמת
את ה-real time song liking. בעצם הם, לאחר כל שיר הם דרגו על פני מספר פריטים שנמצאים, אלפא קרונבך נמצאה מאוד גבוהה, הכל מאוד מהימן, הכל בסדר. אז בעצם הם דרגו בזמן אמת את זה, ולאחר המעבר הנקודה השלישית, בעצם אחרי התנאי של המניפולציה, הם מילאו שאלונים שנוגעים לחוויה הכללית מהאינטראקציה, בעצם לאטריביושן של תכונות אנושיות חיוביות כלפי טראביס, של נגיד כמה הוא חברותי, חם, רץ בדיוק 8.50. סתם. ובעצם כמה אנחנו דומים אליו, ש- how much I feel similar or different from Travis, על פני רצף של 1 עד 7. אז התוצאות, כדי להבין באמת שהמניפולציה שלנו עבדה, אז היינו צריכים לבדוק האם באמת בשני התנאים של ה-on-beat וה-off-beat, אנשים מרגישים שיש חוויית האזנה שהיא משותפת, מה שנקרא joint listening. אז זה באמת מצאנו במובהקות מאוד גבוהה, שבאמת גם בתנאי ה-on-beat וגם בתנאי ה-off-beat, אנשים מרגישים שהם בחוויית האזנה משותפת בהשוואה לתנאי הסטטי, שהוא מאוד נמוך. Song liking, שזה בעצם ההשערה הראשונה שלנו, באמת אנחנו רואים שבאונביט אנשים הראו מראים הנאה גבוהה יותר מאותה מוזיקה, בהשוואה לתנאי הסטטי שבעצם בו טראביס לא זז כלל. אנשים באמת תפסו את טראביס כיותר דומה אליהם, ובניסוי המשך אנחנו נרצה לערוך ניתוחים, ניתוחי רגרסיה שבאמת יראו שאיך הדבר הזה, זה שאני תופס מישהו דומה אליי, גורם לזה שאני תופס אותו בצורה יותר חיובית, ואז באמת ה-impression of agent, איך אני תופס אותו כחם, חברותי, אינטליגנט, וכהנה וכהנה, באמת משפיע לי על האינטראקציה. וכמו שבאמת שיערנו, הבדלים בין אישיים באמת מתווכים את האינטראקציה, ככה שאנשים, מה שאנחנו בעצם רואים כאן זה שאנשים שאוהבים, או שרגילים לצרוך מוזיקה בסביבה חברתית, נהנים יותר עם טראביס בצורה מאוד מאוד מובהקת, בתנאי שהוא on-beat, כאשר משווים את זה לתנאי שהוא סטטי. רואים גם איזשהו טרנד שלילי אצל אנשים שבדרך כלל אוהבים לשמוע מוזיקה לבד, הם תופסים את טראביס בצורה מעט שלילית יותר, כאשר הוא בעצם מפריע להם לחוויית ההזנה. אז בעצם המסקנות העיקריות שעולות מזה, שלוש מסקנות, אני חושב שהן מאוד מדויקות. אחד שבעצם ה-on-beat, אנחנו רואים שהוא באמת, שטראביס, כאשר טראביס רוקד ויש חוויה משותפת, הוא באמת משפיע לנו על האינטראקציה, ככה שאנחנו תופסים את השירים כטובים יותר, מאשר אם סתם היינו שומעים אותם דרך איזשהו חפץ דומם. מעבר לכך, באמת המשתתפים תופסים את הרובוט כיותר חיובי, ותופסים אותו כיותר דומה אליהם, מתי שהוא זז ובעצם תגובתי, ושיש חוויה שהיא חוויה משותפת, ולא חוויית שמיעה חיצונית שהיא סטטית והיא לא משותפת, זה האדם שומע לבדו דרך איזשהו מקור מאוד סטטי ודומם. וכמובן שרובוטים לא מתאימים לכל אחד, והבדלים בין אישיים הם מתווכים את העניין הזה. אז כן, גם נמצאו דברים שלא תמכו, שחבל, ויש איזשהם, ויש לנו כמה השערות. אז באמת חלק מהגורמים, לדוגמה סונג לייקינג, אנחנו לא רואים שיש הבדל בין ה-on-beat ל-off-beat. ומה שאנחנו משערים זה שקרה אחד משני דברים. אחד, שבגלל שהרעיון הזה בכלל, שני המצבים הם כל כך חדשים ומחדשים לאנשים, שאולי הם חושבים שה-off-beat זה פשוט מה שהרובוט יודע לעשות כרגע, ואולי בעתיד הוא יהיה יותר חכם ויהיה מסוגל לזוז בקצב. שזה באמת מה שאנחנו רואים, כי 100% מהמשתתפים לא היה להם ניסיון קודם, לא עם AI ולא עם, בעצם באינטראקציה עם רובוטים כאלה ואחרים. הדבר השני זה שאולי באמת איזשהו משהו אישיותי גורם לזה שאנשים לא מצליחים לזהות בכלל את הגיאוגרפיה הלא מדויקת הזאת, כי זה, כי הם כאילו כאלה, המוזיקה לא משפיעה עליהם בצורה כזאת או תנועה. ואנחנו נצטרך להמשיך לבחון את זה במחקר ההמשך. וההיפותזה שטוענת שה-experience הכללי של ה-interaction באמת יהיה יותר איכותי, לא נתמכה. אנחנו חושבים שיש פה איזשהו גורם אישיותי נוסף שמתווך את זה, וצריך לעשות ניסוי שמחזיקים ביותר משתנים בבקרה כדי באמת לבדוק את הכיווניות. אז לסיכום, ראינו איזושהי דרך חדשה שתפיסה של ניסיון מסוים יכול להשפיע לנו על אותו ניסיון. בעצם איך שטראביס מגיב לאירוע יכול להשפיע על התפיסה שלנו מאותו אירוע. ותפיסה חיובית ותפיסה של דומות צריכה להוביל את האינטראקציה הזאת בין אדם לרובוטים, ולא רק הדיזיין של הרובוט.
לא חשוב רק שהרובוט ייראה כמו בן אדם או ייראה כמו כלב, הוא יכול להיות גם מאוד דמורפי, אבל בעצם מה שהוא עושה, הוא מגדיר את איך שיתפסו אותו ולאו דווקא הצורה שלו. וכמובן, אנחנו צריכים להבין למי הרובוטים האלה יתאימו בעתיד, וצריך להבין שמתכננים רובוטים צריכים להיות לאוכלוסייה מסוימת, בין אם זה בתי ספר, סביבות עבודה, אם זה רובוטיק טלפרזנס וכדומה. תודה. הבעיה שבה אנחנו עוסקים היא חיפוש מבוסס רובוטים. יש לנו איזשהו אזור שאנחנו לא מכירים, אנחנו רוצים לסרוק אותו באמצעות רובוטים. אם זה מסיבות שאי אפשר להגיע לשם פיזית, או כי זה מסוכן להגיע לשם. ולבעיה הזאת יש שימושים בתחום האזרחי, הצבאי והמדעי. בדרך כלל נדרש גם בן אדם למשימות האלה, מסיבות של הכוונת המשימה, או כי לרובוטים יש כישורים, או כי לבן אדם יש כישורים שלרובוטים אין. במחקר הזה אנחנו עסקנו באפליקציה ספציפית של חיפוש מבוסס רובוטים בשם Urban Search and Rescue, כאשר המטרה היא לאתר ולחלץ ניצולים מתוך מקומות סגורים לאחר אסונות או קריסת מבנים. הרובוטים במקרה הזה משמשים לסריקת המבנה, למיפוי שלו ולאיתור הניצולים. עכשיו, הגישה המקובלת לשליטה ברובוטים במשימות כאלה נקראת, בגישה המקובלת לשליטה ברובוטים במשימות כאלה, הרובוט נוסע עליו מצלמה וסנסורים אחרים, מפעיל מרוחק, צופה בווידאו ומזיז את הרובוט באמצעות ג'ויסטיק למשל על סמך התמונה שהוא רואה. לשיטה הזאת יש חסרונות, היא דורשת תקשורת רציפה בין עמדת המפעיל לבין הרובוט, היא דורשת השעיה נמוכה ורוחב פס גבוה, בנוסף היא דורשת תשומת לב של המפעיל לאורך זמן. הבעיות האלה מתחדדות כאשר אנחנו רוצים להגדיל את מספר הרובוטים. עכשיו, אנחנו רוצים להגיע למצב שבו יש לנו מפעיל אחד ומספר רובוטים, מהסיבות הבאות, שאחד זה מאפשר לנו לבצע את המשימה בפחות זמן, יותר קל לנו וזול לנו להביא עוד רובוט מאשר עוד בן אדם, השליטה בתנועה של הרובוטים יכולה להתבצע בצורה אוטומטית. עוסקים בכך בעולם הרובוטיקה כבר הרבה זמן, ויש לעניין הזה, פתרונות די טובים. אבל איך ניתן להתאים את שיטת התצוגה שראינו קודם למקרה הזה, שיש לנו יותר מרובוט אחד? דרך אחת להציג את המידע היא באמצעות וידאו סינכרוני, חי. אנחנו מניחים שהרובוטים סורקים בצורה עצמאית, המפעיל צופה בווידאו ממספר רובוטים, בדומה לתצוגה של מערכת מצלמות אבטחה. עבודות קודמות בתחום הזה מראות שככל שאנחנו מגדילים את מספר הרובוטים וכתוצאה מכך את מספר קטעי הווידאו, היכולת שהמפעיל לבצע את המשימה הולכת ופוחתת. גישה אחרת להציג את המידע היא גישה אסינכרונית. שוב, הרובוטים סורקים עצמאית, המפעיל צופה בתמונות שהוקלטו ולא בווידאו חי, והבעיה היא שיש לנו הרבה מאוד תמונות. השאלה היא, איך כדאי לבחור את התמונה הכי רלוונטית למפעיל כרגע, ואיך כדאי להציג אותה. אנחנו מציעים שיטה לארגון והצגת התמונות למקרה האסינכרוני. אז בגישה שלנו, אנחנו שומרים איזשהו מאגר נתונים של התמונות, יחד עם הסנסורים. לכל תמונה אנחנו שומרים את מיקום וכיוון הרובוט בזמן שהקליט אותה, ואת האזור במפה שאותו מכסה התמונה, שהוא מיוצג על ידי פוליגון. המפשק שלנו מחולק לשלושה חלקים. יש לנו את המפה, שהאזור הלבן זה האזור שאותו הרובוט ראה, והאזור הכהה אלה אזורים שהיו מוסתרים, יכול להיות בגלל קיר או איזשהו מכשול אחר.
יש לנו אזור להציג בו את התמונה הראשית, הנוכחית, ומתחתיו אנחנו מציגים עוד תמונות בתצוגה מוקטנת. המעבר בין התמונות מתבצע על ידי בחירה של נקודת עניין על גבי המפה. לאחר מכן לחיצה עליה, המערכת מציגה באופן אוטומטי את התמונות שמכסות את הנקודה הזאת, מדרגת אותם ומציגה אותם לפי איזה שהם קריטריונים. הדירוג וההצגה של התמונות מתבצע באופן הבא. אחרי שמצאנו את התמונות שמכסות את נקודת העניין, כלומר הם בתוך הפוליגון שמייצג את התמונה, אנחנו מחלקים את התמונות האלה לקבוצות, בכל קבוצה מחשבים ערך יוטיליטי, ציון של התמונות, ובוחרים את התמונה עם הערך הגבוה ביותר. והפלט של התהליך הזה הוא שתי קבוצות. Best, שהיא מכילה את התמונות בעלות הדירוג הגבוה ביותר מכל קבוצה, ו-Other, שמכילה את שאר התמונות. והפלט הזה הוא נראה כך. יש לנו את התמונה בעלת הציון הגבוה ביותר בצד ימין, כתמונה הראשית, או תמונות נוספות בעלות ציון גבוה מוצגות על גבי המפה, והתמונות מוצגות לפי סדר יורד בתצוגה המוקטנת, בצד ימין למטה. החלוקה של התמונות לקבוצות מתבצעת על ידי ציור של מעגל דמיוני סביב נקודת העניין. אנחנו מחלקים את המעגל לפלחים על פי ערך רזולוציה מסוים, ומשייכים את התמונות לפלח על פי הזווית בין מיקום הרובוט בזמן הקלטת התמונה לבין נקודת העניין. כך שלמעשה כל פלח הוא קבוצה. החישוב ערך היוטיליטי, הציון, השתמשנו בשיטה פשוטה שמנסה להגיע למטרות הבאות. אנחנו מנסים למקסם את השטח שאותו התמונה מכסה, למזער את המרחק בין הרובוט לנקודת העניין, ולגרום לכך שנקודת העניין תהיה במרכז התמונה שאנחנו בוחרים. על מנת להעריך את הממשק שלנו, השווינו אותו לממשק אסינכרוני אחר, שהוא ה-state of the art. אנחנו נתייחס לממשק שלנו מעכשיו כ-POI, לממשק האחר כ-Best First. בשניהם אני מזכיר, הרובוטים סורקים בצורה עצמאית את השטח. אז בממשק Best First, התמונות מסודרות לפי ערך יוטיליטי, שנקבע לפי השטח הגדול ביותר שעדיין לא ראינו. המעבר בין התמונות מתבצע על ידי לחיצה על לחצן Next, כאשר לחיצה עליו מציגה את התמונה בעלת הערך היוטיליטי הגבוה ביותר. התמונות הרלוונטיות, התצוגה המוקטנת, מסודרות בסדר כרונולוגי, כך שנוכל לראות מה צילם הרובוט לפני ואחרי התמונה הנוכחית, ובניגוד לממשק שלנו, המפה משמשת אך ורק לאיתור הניצולים, ולא למעבר בין התמונות. אוי. וזה נראה כך. המשתמש לוחץ על הכפתור Next, ובכל לחיצה נוספת מוצגת לו התמונה בעלת השטח הגדול ביותר שהוא עוד לא ראה. זה הממשק האחר, ה-State of the Art. את הניסוי ערכנו בסביבת סימולציה, באמצעות סימולטור שמקובל למטרות האלה בשם USRSIM. הקלט לשני הממשקים שבחנו היה מידע שהוקלט מראש, תוך כדי ניהוג ידני של הרובוט. השתמשנו בשתי מפות, סביבות משרדיות, ופיזרנו בהם 20 אנשים, ניצולים. המפה השנייה הייתה יותר קשה מהראשונה, מהבחינה שהדמויות הוסתרו בה בצורה יותר טובה, והיה יותר קשה להבחין בהם. המשימה בניסוי שניתנה למשתתפים הייתה לעבור בין התמונות, לאתר את הניצולים ולסמן אותם על גבי המפה. משתתפים התאמנו קודם בסביבה יהודית, לאחר מכן ביצעו את המשימה
בשתי המפות. בניסוי השתתפו 32 נסיינים, סטודנטים מאוניברסיטת בר אילן. הם קיבלו את התשלום על עצם ההגעה, ובנוסף בונוס על מידת ההצלחה שלהם בניסוי. המשתתפים ביצעו את המשימה באחד הממשקים, לא בשניהם, וסדר המפות היה אקראי. לאחר הניסוי, מה שקיבלנו היה אוסף של סימונים עבור כל משתתף. על מנת להעריך את מידת ההצלחה של המשתתפים, ניסינו לשייך כל סימון לאחד הניצולים במפה, בדיוק של מטר מהמטרה. חילקנו וחילקנו אותם ל3. Found, שהוא הסימון הראשון עבור אותו הניצול, Duplicate, סימון נוסף עבור אותו ניצול, ו-False Positive, סימון שלא הצלחנו לשייך לאף ניצול במפה. ונעבור לתוצאות. כאן אפשר לראות את מספר הניצולים שנמצאו כפונקציה של הממשק בשתי המפות. בצד שמאל זו המפה הראשונה. אפשר לראות שמספר הניצולים שנמצאו בממשק שלנו היה גבוה יותר בצורה מובהקת מאשר הממשק השני. לעומת זאת, במפה השנייה, בצד ימין, אנחנו מגלים תופעה מעניינת. בממשק שלנו התוצאות הן זהות כמעט למפה הראשונה. לעומת זאת, במפה השנייה, דווקא במפה הקשה הביצועים היו טובים יותר מאשר במפה הקלה יותר. וההערכה שלנו, כרגע היא שבגלל שהניסוי היה מוגבל בזמן, כך שמספר התמונות שהיה ניתן לראות הוא מוגבל גם, והמשתתפים, כל אחד ראה בסביבות ה-200 עד 300 תמונות, ובגלל שבמשק האחר התמונות מסודרות על פי שטח של התמונות שעוד לא ראינו, אנחנו מעריכים שהיה ריכוז של הדמויות בעצם בהתחלה, בתמונות הראשונות, שזה אומר שהסיכוי של המשתתפים לראות את הדמויות היה גבוה יותר. מספר הטעויות בשני הממשקים היה יחסית נמוך. בממשק שלנו מספר הטעויות מעט גבוה יותר. אנחנו מסבירים את זה בכך שבחלק מהאזורים היה קשה יותר להשיג את התמונה טובה, בגלל שהתהליך של הדירוג של התמונות הוא לא מתחשב באזור שבו נמצאת נקודת העניין. מספר הכפילויות היה יחסית נמוך בשני הממשקים. כמה שאפשר לראות זה גרף של מספר הסימונים הנכונים כפונקציה של הזמן. כשלמעשה כל קו מייצג משתתף אחר בניסוי. אפשר לראות שבממשק האחר הביצועים של המשתתפים הם קרובים יותר אחד לשני. לעומת זאת, בממשק שלנו הם מפוזרים יותר, וזה בגלל שאנחנו מאפשרים חופש רב יותר בבחירת התמונות, כאשר יש משתתפים שהצליחו להתמודד עם זה יותר טוב, ויש משתתפים שהתמודדו עם זה פחות טוב. במפה השנייה המגמה הזאת נשמרת ומתאימה למספר הפאונד שראינו קודם. אז לסיכום, הראינו ממשק למקרה הסינכרוני בשיתוף המשתמש. במצבים מסוימים הביצועים משופרים לעומת ה-state of the art. הממשק שלנו מאפשר חופש רב יותר בבחירת התמונות. חלק מהמשתתפים שוב התמודדו עם זה טוב יותר, חלק פחות טוב. השיטה שהראינו היא מתאימה לשימוש גם בתחומים אחרים שדורשים מיפוי,
למשל, עבור איתור ליקויים במבנה, לא בהכרח באמצעות, באמצעות רובוטים, או מחוץ למבנים, כשרוצים לחפש תמונות המכסות נקודה מסוימת, למשל מתוך איזשהו מאגר תמונות. תודה רבה. שלום לכם. אז באמת זה משהו אחר לחלוטין, רובוטים לא תראו כאן, אבל אני חושב שכמו הנאה שבשלוש הרצאות האחרונות קיבלנו איזו הצצה אל העתיד, אני חושב שגם זו הצצה מסוימת אל העתיד. אז טוב, עם כותרת כזו ארוכה, אני רק צריך להסביר לכם מה זה סמני ה-HCI, כל השאר נמצא בכותרת, אבל אנחנו נמשיך. סיפור קטן להדגים סמני ה-HCI, הוא הופיע בעיתונות ממש בקריסמס האחרון, מתנה קריסמס זה מאוד... אני כבר שנה מנסה להסביר מה זה סמני ה-HCI, זה תמיד לוקח כמה דקות, אני חושב שעכשיו אני יכול להסביר את זה בסיפור אחד קצר. דיסטקסטיה, זו הכותרת, וזה הופיע בכל מדורי המדע ב-26 בדצמבר, לא רק בגלל שלא היה על מה לכתוב בגלל קריסמס, והסיפור הוא סיפור כזה, יש לנו אישה בריאה, זה פורסם ב-Archives of Neurology, והסיפור הוא סיפור של אישה הרה בשבוע 11, מגיעה לרופא נשים ויוצאת מהבדיקה, ומסמסת, מתכתבת ב-SMS עם בן הזוג שלה, היא רוצה לספר לו מתי ה-due date. אז הוא אומר, so what's the deal? ואנחנו מדברים על SMS'ים, והיא עונה, everywhere thinking day is nine. Some is where, סימן קריאה. אז הוא אומר, what the hell does that mean? You're not making any sense. היא לא עונה, ואז הוא שואל, July 24, right? אז היא עונה, J30. ואז הוא שואל, July 30, היא עונה, yes, וזה ממשיך עוד קצת, אבל בן הזוג מודאג, משהו כאן לא בסדר, הוא מגיע אליה, הולך איתה לחדר מיון, וכמו שראיתם בכותרת, היא נמצאת באמצע שבץ, כמו שאתם יודעים, הרבה פעמים שבץ שפוגע באזור השפה של המוח, ראינו פה צילומי מוח, אם הוא פוגע באזור של השפה, מה שקורה זה אפזיה, אנחנו עוד מעט נרחיב קצת על המושג הזה של אפזיה, יש פגיעה בשפה, וכאן הפגיעה הזו באה לידי ביטוי ב-SMS. וזו דוגמה לסמן HCI, כאשר המושג של סמן HCI או HCI markers בא מהקונספט של biomarkers, שזה מושג שאנחנו משתמשים בו הרבה מאוד ברפואה, סמנים ביולוגיים זה דברים כמו לחץ דם, פה אני נותן כדוגמה רמת קולסטרול, APSA, רמת הפרוסטייט ספציפיק אנטיגן, שזה סמן לסיכון מוגבר לסרטן הפרוסטטה, חום וכך הלאה, יש הרבה מאוד סמנים שמאותתים על זה שמשהו בריאותי משתנה. אני השאלתי את המושג הזה של ביומרקרס, ואני מדבר על HCI מרקרס, שהם אותם אותות שנוצרים תוך כדי ממשק אדם מחשב, ושיכולים לספק מידע על שינויים, על המצב הקוגניטיבי, המנטלי, הפסיכולוגי או הפיזיולוגי של המשתמש. מה שאתם ראיתם פה זה דוגמה לסמן HCI לשוני, ואנחנו יודעים באמת שהשפה שלנו, ומי שלא יודע, יש הרבה רפרנסים, השפה משקפת הרבה מאוד תכונות, אישיות, רגשות, וגם מצב הבריאות הנוירולוגית, זאת אומרת, הרבה פגיעות נוירולוגיות מלוות בשינוי בשפה, ואנחנו מתחילים לראות עוד ועוד עדויות לזה שגם השפה המקוונת שלנו מביאה לידי ביטוי את את הדברים כמו רגשות, אישיות וכך הלאה, והשאלה באמת זה האם ניתן לזהות סמני HCI לשוניים. ופה אני אציג בקיצור נמרץ את את המחלה שהסתכלנו עליה, המחלה נקראת אפזיה, זה disorder, ליקוי שפה שהוא כתוצאה מפגיעה באזורי השפה שבמוח, זה יכול להשפיע על קריאה, על כתיבה, על דיבור, על כל מיני אספקטים של השפה, זה מאוד מאוד ספציפי לפי בדיוק האזור שנפגע, ובהתאם לסוג השפה הפגיעה זה יכול להשתפר, לרוב בעקבות שבץ האפזיה השפה משתפרת, אבל יש גם מקרים כמו גידול במוח או מה שנקרא primary progressive aphasia שהשפה לאט לאט מדרדרת. והמחקר שאני הולך להציג על רגל אחת בשתי דקות זה מחקר ששאל האם יש סמנים ביומרקר, HCI markers לאפזיה. התשובה היא כן, זה הפייפר, פייפר שהוצג לפני כמה חודשים בכנס של ה-ACM שמתמקד בנושאים של לקויות. כאשר, אפשר לדלג על המוטיביישן, היו לנו שתי היפותזות שרצינו להציג, אגב זו עבודה משותפת עם קולגות מ-Northwestern.
יוניברסיטי, והיו לנו שתי היפותזות. אחת זה שהפזיה, כמו שאנחנו יודעים משפה דבורה, גם בשפה מקוונת, המורכבות הלשונית תיפגע אצל אנשים עם הפזיה, ויש פה כמה מדדים לזה, וגם שיהיה אחוז גבוה יותר של שגיאות לשוניות, כאשר אנחנו רואים כתיבה מקוונת של אנשים עם הפזיה. מה עשינו? ניגשנו לקבוצת תמיכה מקוונת שעוסקת בתחום שקשור לאפזיה. מצאנו 6 משתתפים עם אפזיה, על פי הצהרתם האישית, ו4 אנשים שאין להם אפזיה, זה בני זוג, אנשים שתומכים וכך הלאה. קידדנו את הטקסטים שהם העלו לקבוצת הדיון. הייתה פה אדפטציה לא פשוטה של שיטות מחקר לשוניות שמשתמשים בהם, שוב, לשפה דבורה, כדי להפוך את זה לשפה, כדי לקדד שפה כתובה. יש הרבה שינויים שהם לא טריוויאליים, אבל ביצענו את האדפטציה הזו, ובדקנו את ההיפותזות. פה אנחנו מדברים על רנק טסט, פשוט כיוון שזה מספר יחסית קטן של משתתפים, ומה שהראינו זה שאם יש בטבלה הזו, יש 7 פרמטרים בשורות, ראינו שלחמישה מתוך 7 פרמטרים, ראינו הבדל סיגניפיקנטי מאוד, אפילו שוב שזה רק 6 מול 4 משתתפים, בין הכתיבה המקוונת של אנשים עם אפזיה מול אנשים ללא אפזיה. דוגמה אחת הראשונה היא mean length of utterance, אורך ההיגד, תודה. אורך ההיגד הממוצע, אנחנו רואים שאצל אנשים עם אפזיה אורך הממוצע הוא 8.7, בעוד שהאורך הממוצע אצל אנשים, אצל אנשי הביקורת, זה 14.75. הבדלים מאוד משמעותיים גם על הפרמטרים האחרים. אז זה באמת על קצה המזלג דוגמה שלי לנושא של סמני HCI, אבל יש המון סמני HCI בספרות, ומה שמעניין, והרחבתי על זה בפייפר עצמו, בתקציר, זה שזה הכל עבודות שמתבצעות בכל מיני דיסציפלינות שונות שלא מדברות אחת עם השנייה. פתאום אנשים אומרים, וואי, יש לי רעיון, תשימו לב, נניח מהדינמיקה של ההקלדה שלנו, אפשר ללמוד על שינויים במצב הרגשי. פייסבוק, מאוד אוהבים לחקור פייסבוק, בעיקר פייסבוק וסטודנטים, כי הרי זה קל לנו לחקור. הראו קשר בין פוסטים בפייסבוק לאלכוהוליזם, בין פוסטים בפייסבוק וסטרס ודיכאון. מחקרים נפרדים, גם סטרס, גם דיכאון. מחקרים אחרים, יש את החיישני תנועה שנמצאים, מקיפים את כולנו, כשבודקים, הראו שאפשר על ידי זה לזהות את השינויים במוביליות של קשישים, כאשר זה מותקן בבית שלהם. שוב, זה חיישנים שזו לא המטרה שלהם, אבל אפשר להוציא את המידע הזה. Pointing devices, כלים כמו עכברים, הרד של, שניתן למדוד באמצעות אמצעים כמו עכבר, יכולים להצביע על קשר לפרקינסון או טרמור אחר. כולנו מכירים את העבודות על החיפושים שבאמצעותם אפשר לעקוב אחרי מגמות של שפעת, התפשטות של מגפות שפעת לפי המיקום הגיאוגרפי של החיפושים. והעבודה האחרונה שאני מזכיר כאן מדברת על ADHD, דווקא של קולגה שלי ממדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה, שהוא ושותפים שלו הראו שכשסטודנטים עם ADHD צופים בווידאו, בהרצאות המוקלטות שלנו בווידאו, פרופיל התנהגות שלהם שונה לחלוטין מאשר פרופיל התנהגות של סטודנטים רגילים, מבחינת אורך הסיגמנטים שהם רואים, כמות הקפיצות, קדימה, אחורה, אורך ממוצע, כל הפרמטרים שונים לפי באופן שהוא גם הגיוני, שדומה להיפותזות, ומאפשר להבחין בין משתמשים עם ADHD למשתמשים בלי ADHD. אז זה המון המון דוגמאות לסמני HCI, והפוטנציאל הוא פוטנציאל ברור. קודם כל, זיהוי, כמו שראינו בסיפור בהתחלה, אבל זה יפה לכותרות, זה אולי זה לא הדבר היחידי שמעניין בסמני HCI, יש את העניין של דיאגנוזה, זאת אומרת, אנחנו יכולים לאסוף כמויות הרבה יותר גדולות של מידע, כי הרי אנחנו נמצאים כל הזמן מוקפים ברובוטים, שהיום ראינו שאפילו עוקבים אחרינו, מסתכלים עלינו, אבל אנחנו מקלידים, המחשבים מצלמים אותנו, מקליטים אותנו, רואים מה אנחנו מקלידים, עוקבים על ידי GPS, יודעים איפה אנחנו נמצאים, למעשה אוספים עלינו מידע כל הזמן, וכמות המידע הזו סביר להניח שעבור מספר לא קטן של מצבים רפואיים, המחשב יהיה הראשון ש
ידע שמשהו השתבש, שמשהו השתנה. אבל זה העניין של דיטקשן, גם עבור הדיאגנוזה זה נותן הרבה יותר מידע, וגם מוניטורינג, והפאזיה זו דוגמה, לרוב בשביל לבחון של הפאזיה צריך להגיע למעבדה, זה יומיים של לבחון ארוך ומורכב, והנה פתאום יש לנו שיטה לעקוב אחרי ההתפתחות, או במקרים היותר, סליחה, במקרים היותר קשים מההידרדרות של השפה באופן שוטף. אנחנו מדברים על מדגם גדול, אנחנו מדברים על מדידה שהיא בלתי מתערבת, ולזה יש הרבה מאוד יתרונות, זה זול מאוד, וכמובן סטינג שהוא טבעי. אבל יש גם הרבה מאוד אתגרים. ושוב, אני מרחיב על זה במאמר עצמו, אבל השלוש קטגוריות הראשיות מהכותרת של ההרצאה, מי שזוכר, יש אתגר טכנולוגי, כי אנחנו מדברים על מגוון מאוד גדול של דיווייסים, של אביזרים. בכל אחד מהאביזרים האלה יש מדיה שונים, זאת אומרת, אני יכול לעשות אימייל על המחשב, אני יכול לעשות אימייל בסלולרי, והאופן איסוף מידע והניתוח של המידע יש שונה. ויש שורה מאוד גדולה של משתנים, שוב, משתני מקום, משתני שפה, אודיו, וידאו וכך הלאה. אז זה קטגוריה אחת של אתגר. קטגוריה השנייה היא מתודולוגית, אנחנו רוצים סמנים שיהיו גם ספציפיים וגם רגישים, כי אנחנו, אם יהיו לנו הרבה false positives, אנחנו בבעיה בדברים האלו. אם כי הסנסיטיביטי לא חייב להיות גבוה, אם נחשוב על בדיקת דם אופיינית, הסנסיטיביטי שם לא גבוה, אבל יש שם דגלים, זאת אומרת, עלייה ב-white blood cells, אנחנו יודעים שמשהו לא בסדר, זה יכול להיות בסך הכל דלקת, זה יכול להיות לימפומה, צריך להמשיך לבדוק הלאה, אבל יש לנו לפחות איתות מסוים, אבל יש כאן קשיים מאוד גדולים מתודולוגיים בניתוח המידע, והקשיים המתבקשים זה כמובן הקשיים האתיים, גם בשלב המחקר אנחנו אוספים הרבה מאוד מידע על אנשים שחלקו הוא מידע, סליחה, רובו הוא מידע פרטי, אבל גם ביישום, אחרי שפיתחנו את היישומים, לא פשוט לעשות יישום של הידע הזה, וגם ייעוץ, אני מתישהו בהיסטוריה שלי גם עסקתי בייעוץ גנטי, יש פה אישוז מאוד מורכבים מבחינת ייעוץ, מבחינת חובת מי חייב לדווח, מה קורה עם מידע, מהבלוג שלי אפשר לדעת שאני הולך ללקוט באלצהיימרס עוד 5-10 שנים, מי יכול להשתמש במידע הזה, מה אפשר לעשות עם המידע הזה, הכל שאלות אתיות מאוד מורכבות. אבל, ופה הדבקתי שוב את הכותרת, אני חושב שדווקא הקהילה שלנו, הקהילה של ה-HCI, היא בדיוק קהילה שיודעת לקחת את האישוז הטכנולוגיים האלה ואת הנושאים החברתיים ולחקור אותם בשיתוף פעולה עם אנשים מדיסציפלינות שונות ולהגיע לתוצאות המקוות. תודה רבה.